זוהרת. אנחנו מדליקים כבר 18 שנים מסועות. מסועות של מחאה, מסועות של תקווה, מסועות לגבי הדברים הרעים שאנחנו רואים בחברה הישראלית, ולגבי התקוות שלנו לעתיד בחברה הישראלית. למלכה אין בית, למלך אין כתר. וזה האירוע שבו אנחנו אומרים לכל אותם אנשי שטח, בואו, מגיע לכם, אנחנו רוצים להגיד עד כמה הדברים שאתם עושים חשובים. היום אני מאוד מאוד אשמח להדליק את המשואה בשם כל המלאכים של העמותה. המטרה של העמותה לסייע למשפחות פלסטיניות שיש להם ילדים חולים וחיים תחת כיבוש ועוני מאוד חונק. החיוך של הילד ומבט התודעה של ההורים נותנים לנו את הכוח להמשיך ולאחוז בתקווה שלא הכל אבוד ושהשלום בהישג יד. אני מדליקה את המשואה הזאת לכבוד כל הפעילות והפעילים הפוליטיים שיום יום ממשיכים בהתנגדותם והתמודדותם עם המצב, ושיש בהם את האומץ לחצות את הקווים של הבדלנות, הלאומנות והייאוש, יוצרים מחשבות ובונים מציאות משותפת אחרת. ההכרה והאמפתיה שלנו מבטא דבר אחד בלבד, את הרצון והבחירה שלנו ליצור קהילת חיים החולקת כנות, כאב, יצירה ומאבק משותף למען חברה צודקת ושוויונית בישראל. אני מדליק משואה זו מול משרדי הממשלה, ולהגיד שאני כאן כבן אדם פלסטיני, רוצה לחיות, רוצה להשפיע, רוצה להיות שותף, רוצה לגדל את ילדיי ולהעניק להם ולשאר הילדים הזדמנות לחיים צודקים, שוויוניים ובטוחים יותר. אני מדליק את המשואה לכבודם של הגמלאיות והגמלאים שלא נותנים למכאובים לשתקם וממשיכים להשתתף כל אחד לפי יכולתו במאבק למען ישראל של כל אזרחיה. ובנייך, בנותייך, חתן קלה. וכל קבצנייך, אחים. There are tens of thousands asylum seekers from Eritrea and Sudan living in Israel. There are grave human rights violations occurring every day in Eritrea and Sudan, which are causing thousands of people fleeing the country in search of safety here and elsewhere. אנו מדליקים משואה זו על מנת לחדש את ההתחייבות המוסרית של מדינת ישראל, כפי שבא לידי ביטוי במגילת העצמאות, ולפיה מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום. אני מדליקה משואה זו לכבודכם, תושבי דרום תל אביב ותושבי בנייני השיכונים בכל רחבי הארץ, שהוזנחתם והופקרתם על ידי ממשלות ורשויות מקומיות, לשירותים בלתי הולמים ולחיים בסביבות בלתי נאותות למגורים. אני משים משואה זו לכבוד לוחמות ולוחמי החופש ברחבי העולם, שנאבקו לסילוק רודנים וחונטות צבאיות, אשר משטריהם תוחזקו באמצעות נשק וסיוע צבאי ישראלי. אני מדליק משואה זו לזכר אותן משפחות פלסטיניות, ומקווה לחברה מאוחדת שתוביל לסיום הכיבוש ולשלום. עבר הרבה זמן, ואולי אנחנו לא יכולים לשנות את שנת 48, אבל אנחנו כן יכולים לשנות כחברה. ללמוד מטעויות העבר ולהפוך לחברה מאוחדת, שוויונית וצודקת, שזה יותר חשוב מ-67 שנות של הישגים טכנולוגיים ומדעיים. תיבת נגינה לטענות דלותך. הזוהרת. הזוהרת. מה שיביא שינוי זה העבודה של אותם אנשים שאנחנו מציינים, שיש להם חזון לגבי שלום. כל אותם אנשים שבדרך כלל נמצאים בעבודת שטח ולא במרכז תשומת הלב, וזה המקום שלהם.